שבת שלום לכולם, ערב טוב וכולי. מאוד נעים לדבר בפניכם. בואו נתחיל. ככה, בשבת שעברה סיימנו את הפרשה כשמשה מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. יש ביניהם איזשהו דו-שיח, שהדו-שיח הזה הוא קצת מוזר. כי משה טוען כלפי הקדוש ברוך הוא טענה, הוא אומר לו למה שלחת אותי להוציא את בני ישראל ממצרים? מאז ששלחת אותי נהיה להם רק יותר רע, נכון? או כמו שכתוב ככה בפסוק, וישוב משה אל אדוני ויאמר, אדוני למה הראות למה זה? למה זה שלחתני? כן? והמפרשים מחלקים את זה לשתי שאלות. למה הראות ולמה זה שלחתני? לכאורה זה שאלה טובה. ומה הקדוש ברוך הוא עונה לו? בעצם הוא לא עונה לו שום תשובה. אנחנו רואים מה התשובה שהוא עונה לו. הוא אומר לו, טוב, אתה תראה מה אני אעשה לפרעה. ביד חזקה הוא יוציא את בני ישראל, אני בעצם יכה אותו ביד חזקה, והוא גם ביד חזקה יוציא את בני ישראל, כן, בעל כורחם. וככה בעצם סיימנו את הפרשה הקודמת באיזושהי תשובה שהיא לא כל כך תשובה. ועכשיו אנחנו מצפים, טוב, אולי עכשיו תגיע התשובה, ומה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? שימו לב איזה פסוק, באמת אחד הפסוקים המדהימים בתורה, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני אדוני. רגע, מי אתה? אתה אלוהים? אתה אדוני? ומה זה קשור בכלל למה שהיה קודם? למה? שלום, קוראים לי אביחי, אני משה. כאילו, אתה אלוהים או אתה אדוני? כאילו, מי אתה? מה זה ומה זה קשור למה שהיה קודם? אז אולי רציתי להציע איזושהי הצעה איך לפרש את זה ואיך באמת זה יתקשר לשאלה של משה. אז משה שואל את הקדוש ברוך הוא, למה הראות על זה ולמה זה שלחתני? מה בעצם הוא שואל? משה אומר דבר כזה, רגע, אתה הולך לגאול את עם ישראל? אז למה הולך ונהיה יותר רע? הרי אנחנו מכירים, כולנו הלכנו בבקעת ארבל עם התנאים וראינו איך איילת השחר עולה ואיך הגאולה הולכת ומתקדמת כמו איילת השחר. מישהו ראה פעם את איילת השחר יורדת בחזרה? מנצנצת ואז נכסת? לא, השמש עולה, הגאולה צריכה לעלות בעקביות, יש גרף עלייה. אז למה הראות למה זה? למה זה חוזר אחורה? ואם אתה בא לגאול את עם ישראל בעצמך, אם אתה לא עושה גאולה שהיא ככה בדרך הטבע, לאט לאט הולכת ומתקדמת, אז למה זה שלחתני? תבוא אתה ותגאל את עם ישראל ביד חזקה, בזרוע נטויה, כמו התשובה שנתת לי, אני אכה את פרעה ביד חזקה, והוא ישלח אתכם ביד חזקה. מצוין, אז מה אתה רוצה ממני? מה אני עושה פה? ואני חושב שזה גם מתקשר למה שכתוב בפסוק פה. מה כתוב? וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני אדוני. רגע, עכשיו הבנתי. למה? כי מה זה בעצם, מה זה אלוהים? אלוהים זה התגלות של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, האלוהים בגימטריה זה טבע, וכו' וכו', זה התגלות של הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע. כמו שאחרי זה הוא ממשיך והוא אומר לו, וירא אל אברהם אל יצחק וליעקב באל שדי. מה זה באל שדי? שאמר לעולמו די, נכון? בהתגלות הטבעית, הרגילה, הפשוטה, הפעולה של הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע. אבל אז מה הוא אומר לו? וידבר אלוהים אל משה, ואומר לו אני אדוני. רגע, אני לא נגלתי ככה לעבוד, נכון? בשם הזה לא נגלתי לעבוד. עכשיו אני נגלה לך בשם הזה. עכשיו אני בא בעצמי. אני בא בהתגלות שלי, בהתגלות שהקדוש ברוך הוא מתגלה בהתגלות אחרת, לא בהתגלות של הטבע, אלא בהתגלות שהיא ניסית, שהיא חד פעמית, שהיא לא מהמניין, לא ממה שידענו עד עכשיו. ועכשיו זה מובן. ועכשיו גם מובן ההמשך. למה הקדוש ברוך הוא אומר לו? פתאום מתחיל לספר לו סיפור היסטוריה. וירא אל אברהם, אל יצחק, אל יעקב, חוץ מזה שהסיפור הזה הוא גם לא כל כך מסתדר מבחינת הפסוקים, כי הרי הוא כן נגלה בשם הזה לאברהם, וליצחק וליעקב, אבל את זה נשאיר לשנה הבאה. אבל עכשיו זה מובן, עכשיו זה גם תשובה בעצם לשאלה שמשה שאל. תודה, תגיד לי, אתה ידעת שכתבתי מאמר על זה? לא.